אוי, סליחה. בואו נראה מה לקוחות כתבו. קיבלתי מאביב שיחת ייעוץ מעולה, טיפים שכבר אני יכולה להשתמש כדי להרגיש בנוח מול המצלמה. אין ספק שזה עזר לי להניע כמה רעיונות לעסק שלי. מאוד מומלץ. אני מלא חששות מכל האספקט הסוציאלי של ההוראה, והשיחות עם אביב אפשרו לי לפרום חלק מהסבך. יצאתי מהשיחה עם הרבה יותר בהירות, ביטחון ובעיקר רצון להתחיל לעשות. קבענו שיחת טלפון באותו יום שבה הוא הסביר לי המון דברים. הוא לא חיפש סתם לתת לי משהו, אלא ממש כיוון למה שאני צריך. ממליץ מאוד למי שרוצה להעלות סרטונים ולקדם את העסק שלו. אני מרגישה שהשיחה שלנו נתנה לי פידבק טוב על התוכן שלי וגם זרקה לי כמה כיוונים פוטנציאליים ללכת איתם ולחשוב עליהם. הבנתי גם שנתת לי דרייב ליצור הרבה, כאילו הדימוי שנתת הכניס לי מוטיבציה לעשות עוד ועוד וקצת לשחרר מהתוצאה המיידית ולראות איך אני נהנית בדרך. טוב, אל תשחקו אותה, אתם מבינים שזה יכול לעזור לכם. ואני הכי אוהב בעולם לעזור לבעלי עסקים, אז החלטתי לעשות את הדבר הבא. המחיר של השיחה הזאת בדרך כלל זה 500 שקלים פלוס מע"מ. עכשיו 10 בעלי עסקים יקבלו את השיחה הזאת בחינם, בלי התחייבות. כל מה שאתם צריכים לעשות זה לכתוב פה את המילה שיחה ואני אצור איתכם קשר. תהיו חברים טובים, תייגו פה בעלי עסקים עצמאיים שזה יכול לעזור להם.